שלום לכולם, לי קוראים חגי שגב, אני המנהל של הגלריה ושל המקום הזה. אנחנו שמחים היום לארח את דוד איבגי שידבר על היצירה המיוחדת של סשה אוקון שנראה אותה אחר כך בחדר ליד, אני מניח שרובכם כבר ראיתם אותה. ההרצאה תדבר גם על השיתוף פעולה לאורך השנים של דוד עם סשה ועל הייחוד של היצירה של סשה אוקון. למי שעוד לא היה, אני אספר רק בקצרה מה המקום הזה. זו גלריה של דינה רקנאטי שפועלת במסגרת של קרן פילנטרופית שממשיכה את דרכה של דינה רקנאטי שהייתה אמנית ידועה מאוד ואתם בטח מכירים את הפסלים שלה בחזית של בית אריאלה בתל אביב, מי שהיה באירועים של כיכר החטופים. יש לה פסלים שם, לירושלמים מביניכם יש בחזית של בנייני האומה, בכנסת, במוזיאון ישראל ובמקומות רבים אחרים. היא נפטרה לפני 4 שנים ופה היה גם הסטודיו שלה בשנים שהיא הייתה בארץ וגם המחסן. את המחסן הזה שהיה מוקף הכל בעבודות, שינינו והפכנו בשנתיים האחרונות למעין מרכז תרבות קטן, שבו אנחנו מקיימים 3 תערוכות בשנה, ועוד הרצאות, קונצרטים, מפגשים, דברים שהיו קרובים לליבה של דינה רקנאטי. ההחלטה להביא את העבודה של סשה אוקון שהוצגה לפני שנה בווינה, במוזיאון האלברטינה, אחד המוזיאונים החשובים באירופה, הייתה החלטה משמעותית, ואני חשבתי, אחרי שראיתי וליוויתי את הציור של הציור המונומנטלי בסטודיו בירושלים, שאי אפשר שלא להביא את זה גם לארץ, ולמרות המלחמה שעוד הייתה אז בקיץ שעבר, הצלחנו להביא את העבודה ולהכניס אותה לתערוכה או לתצוגה המאוד מיוחדת בחדר הסמוך, ושם אתם תוכלו לראות את זה, בגלל שזה היה גדול, זה יצירה של 14, כמעט 15 מטר אורך, 4 מטר גובה, ואין לנו את הארמון של וינה, מצטער, לא הצלחנו להביא אותו, אז השארנו את זה בצורה של קפלה או של חצי עיגול, שיוצר אווירה מאוד מאוד תיאטרלית בעבודה עצמה, שכנראה מאוד מוסיף למי שראה גם בווינה וגם כאן, לאיכויות ולחוויה של ההתבוננות בעבודה עצמה, וזה באמת אירוע מיוחד במינו. בגלל אנחנו פתחנו את התערוכה ב-25 באוקטובר, וב-6 בנובמבר סשה נפטר. זה לא הייתה הפתעה, כולנו ידענו את זה, אבל זה היה כמובן שוק כשזה קרה. אבל הגישה שלי, בהמשך לגישה של סשה, שצריך להמשיך את החיים וצריך ליהנות, והעיקר הוא שבאמת הוא חי. כל יום שבאים או כל פעם שבאים ורואים את העבודה פה, אז הוא ממש ממשיך לחיות ולתת לכולנו את השמחת חיים ואהבת האדם שמופיעה בעבודה הנהדרת. האולם שבו אנחנו יושבים זה מעין שיקוף או ניגוד לעבודה הכל כך מרשימה של סשה אוקון. התערוכה הזאת של אמנים ישראלים, רובם עכשוויים וחלקם כבר לא בחיים, כמו דינה רקנאטי, אביבה אורי ומירית כהן, מהווה איזה ניגוד, כי אומרים הרבה פעמים על העבודה של סשה שהיא לא ישראלית. אז אני רציתי להראות את הניגוד הישראלי לכאורה, ביצירה של האמנים שמופיעים פה, שהם ברובם יותר נוקטים בגישה או בסגנון המופשט, אבל עוסקים בקו ובאיכות ומעבירים את, כמו שנאמר בשם התערוכה, את היופי שקיים בכאב, או יפה עד כאב. וגם אצל סשה זה כל כך כואב שזה הופך להיות יפה. או לאו דווקא בהיבט הפיזי,
אבל בוודאי בהיבט הקונספטואלי. והיופי הזה מופיע בחלק שבו אנחנו מדברים על התערוכה הזאת. אבל עכשיו ניתן לדוד, אחרי ההקדמה הזאת. עכשיו, גם דוד וגם אני היינו קשורים מאוד לעבודה של סשה לאורך שנים. אני ליוויתי אותו כבר 15 שנה בתערוכות בלונדון, בווינה, בסנט פיטרסבורג, בכתיבה וכן הלאה, וגם דוד, ושנינו גם עברנו או הבטנו בספרים האחרונים שהוציא סשה בעברית, על רומן בעיפרון וסודו של חור, וצילו של חור. שני ספרים מאוד מיוחדים שכתב סשה, מי שלא יודע, הוא גם היה סופר וכתב 10 ספרים ברוסית ועוד 2 שתורגמו לעברית, והוא גם בישל. אז גם מי שהיה רעב גם תמיד היה מוצא איזשהו מזור לבעיה הזאת. אז ככה אנחנו הכרנו בכל מיני אירועים כאלה, וזה כיף שאתה פה מתארח היום כאן. תודה רבה. תודה רבה חגי, תודה רבה לך סניה, תודה רבה לכל מי שהגיע. זה הרבה אנשים מוכרים, הרבה אנשים יקרים שהכירו את סשה. חגי דיבר על 2 הצוות, הצבא באלברטינה והצבא כאן. הקפלה הזאת, הגומחה הזאת. אני מבקש שנסתכל גם מזווית אחרת, שזכיתי להכיר. כשהם מפוזרים בסטודיו, נשענים על הקירות. וכשאתה בא לסטודיו של סשה, אז אתה אומר להם שלום. וכל אחד עם המכאובים שלו בפינה אחרת, באמצע עבודה. הולכים ומתהווים. אני מבקש לדבר מתוך הסטודיו של סשה, מתוך ההיכרות הקצרה, כמה שנים, אבל מאוד מאוד, מאוד מאוד מלמדות על הבן אדם, על היצירה שלו ועל יצירה בכלל. כי כשאנשי אומנות מדברים על אומנות, אז יש להם חדרים, ובחדרים יש ארונות ושידות ומגירות ומחיצות, ונוח מאוד להכניס אומנים לתוך סגנונות, מגמות, תנועות, גם אם הם שונים, אבל הם שייכים וזה מאוד נוח, אפשר לדבר. עד שאתה מגיע לאומן כמו סשה, ואתה לא יודע בדיוק איפה להכניס אותו. לא כי הוא מתאים להרבה, אלא כי הוא לא מתאים לאף אחד. כאילו, ודיברנו על זה. אמרתי לו, סשה, באמת, תן לי משהו, תן לי איפה לקטלג אותך, תן לי איפה לשים את ופשפשנו. אמרתי לו, אולי, אתה יודע מה, הגדרה מאוד רחבה, פוסט-מודרניסט. יש פה הכל, יש פה את כל העכשווי. אמר לי, לא. הסכמנו בסוף על נון-קונפורמיסט. נון-קונפורמיסט תמידי. זאת אומרת, אנחנו מייעדים את התנועה הזאת לשלב מסוים של אומנות ברוסיה, אבל במהותו הוא נון-קונפורמיסט. לא מתפשר. לא מתפשר על טעם, לא מתפשר על האיכות, לא מתפשר על העבודה, הוא הולך בדרכו הוא. ואת זה זכיתי להכיר. אז מה שאני מבקש לעשות זה, לא גירדתי יצירות שאתם לא מכירים, אתם תראו אותם בכל הקטלוגים. אבל זו הזדמנות להתבונן בהם קצת מתוך הסטודיו. ואני מדבר, אבל אם יש למישהו שאלות באמצע, זה לא מפריע, כן? לא, אליי, כאילו לא... אתם ודאי ראיתם את 2 הספרים שיצאו בעברית, מעשי ידיו. רומן עם עיפרון ובצילו של חור. הם כאילו כתובים על משהו אחר, אבל הם בעצם מספרים עליו, על הביוגרפיה ועל... כשאנחנו מדברים על סשה, אז אוקיי, לא נדבר על השלב, על 30 השנים הראשונות שלו ברוסיה. כאשר הוא, לא נזכיר שהוא למד בבית הספר הגבוה לאומנויות בלנינגרד.
ולא נזכיר את זה שהוא אחר כך הצטרף לאגודת האומנים הצעירים של לנינגרד, וששנה לאחר מכן הוא כבר גורש משם כי הוא לא התאים, ושלא נעמוד על כך שהוא היה בחברת הנון קונפורמיסטים, אלה שלא ציירו לפי הכללים. ואחר כך באלף, גם על זה לא נדבר. נדבר מרגע שהוא מגיע לארץ. עם מה הוא מגיע לארץ? הוא מגיע עם טכניקה, הוא מגיע עם רעיונות, אבל הוא לא פה ולא שם עכשיו. כי גם כשהוא היה שם, חגי אמר, אומרים עליו שהוא לא אומן ישראלי, הוא אומן רוסי, כאילו גם שם לא קיבלו את הציור שלו. הוא היה מחוץ לתמונה. אוקיי, אז הוא מגיע לארץ. אני מבקש לעמוד על כמה בעיות שיש לנו כשאנחנו באים לבחון את היצירה שלו, את האומנות שלו. הוא כותב כך, בתוך רומנים מפרון. הדברים שאני רואה אינם מוצאים חן בעיניי מסיבה אחת. הם כולם ניתנים להסבר. אך קנה המידה האולטימטיבי לאומנות אמיתית הוא היעדר האפשרות לנסחה במילים. תראו, במשך 4 עשורים הוא לימד בבצלאל. מה הוא לימד? רישום. למה לא צבע? הוא אומן בצבע. למה הוא לא לימד אומנות? הוא אומר בעצמו, אומנות, מה זה אומנות? אי אפשר ללמד אומנות. אומנות זה יכול להיות כל דבר וכל אחד. רישום יש לו כללים. רישום אקדמי, רישום טוב, רישום עשוי היטב, יש כללים. את זה אני יכול ללמד. והפער הזה בין המורה לרישום, בין המורה לכללים הטובים, עם הכללים וכו', לבין האומנות שלו, הוא אולי הסיפור כולו. זה מטוטלת ענק בין שני הצדדים הללו. בעיה נוספת שיש לנו כשאנחנו באים לבחון את היצירה של סשה, עכשיו ציטוט לא ממנו, אלא ממישהו שהוא ידע גם להעריך. אומר לנו פיקאסו, אלה המבקשים לפרש ציור, לעתים קרובות מוליכים שולל. איך יכול צופה לחיות את התמונה כפי שאני חייתי אותה? כיצד יכול מישהו לחדור לתוך מחשבותיי, לאינסטינקט שלי, לתשוקותיי? מחשבותיי שנדרש להם זמן כה רב להתעצב? ובעיקר, כיצד יכול מישהו לנחש מה הכנסתי לתוך היצירה, אולי אף למרות רצוני? איך ניגש ליצירה של אומן, כאשר מה שאנחנו רואים זה את השכבה האחרונה, את השורה התחתונה. מה היה בדרך ומה הוביל לשם? גם פיקאסו, עם כל המילים האלה, הוא נתן לצרבוס, הביוגרף שלו והעורך של כל היצירה שלו, הוא נתן לו רשות לפרסם יחד עם התמונות גם את הסקיצות, גם את התהליכים, כי הוא הבין שבלי זה אי אפשר. אי אפשר להבין את היצירה הסופית בלי להבין את הדרך אליה. הסקיצות, וזו נקודה שמחברת יפה מאוד בין פיקאסו לבין סשה, הסקיצות לא תמיד באות לפני היצירה. הן לעתים מחשבות אחר היצירה, אבל הן חלק אינטגרלי ממנה. והתערוכה הגדולה שהייתה במומה בתחילה של הגרניקה, הייתה הגרניקה והיה אולם שלם של הסקיצות. בלי הסקיצות לא יכולת להבין כמו שצריך את הגרניקה. ולכן גם ביצירות הללו, כולל ביצירה הגדולה שבאולם הסמוך, אנחנו צריכים להבין כיצד הוא הגיע לשם. אז באמת, נגלגל, נהפוך בכמה דפים. ושוב אני אומר, הייתה לי הזכות לבקר בסטודיו של סשה בזמן שהדברים היו פרוסים. בזמן שהסקיצות הראשונות תלו על הלוח, ויכולת לשאול את השאלות מתחילתן ולראות את ההתקדמות שלהן. זה בונוס שבדרך כלל אנחנו במוזיאונים, כשבאים ליצירה,
לא חווים אותה. אז איך יוצרים יצירה? הנה לכם, יצירה של סשה. איך נולדת יצירה? בדרך שבעולם, ובדרך, איך נאמר, הדרך שהתבררה במשך מאות שנים, כן, והגיעה לשיאה, ונוסחה היטב בתיאוריות של הרנסנס, ומשם והלאה לכל האקדמיות וזה. אתה מתחיל מן הרעיון, וממנו אתה בונה את הדיזניו. עכשיו אני אשתמש במילים שסשה ישתמש בהם. הדיזניו זה לא רק רישום. הדיזניו זה החשיבה הכוללת. זה הארגון של כל המרכיבים של התמונה לכדי שלמות אחת. וזה הערך העליון. אז מהם השלבים שבהם אתה יוצר כדי להגיע לדבר כזה? אני אומר, בדרך שבעולם, 4 שלבים. הראשון זה המחשבה, הפנסיירו. זה התמה. מה אני רוצה להעביר הלאה? הקונספט, האינבנציו, כן? הרעיון שלי שאותו אני רוצה. מה השלב הבא? אני מתחיל לבחור לי צורה בשביל הרעיון. והלאה, כל חלק וחלק, אני אעשה אתיוד, כן? אני אלמד את כף היד, אני אלמד את המפרק, אני אלמד את הבוהן, ואז הוא ישתבץ לתוך הסקיצה. כן? בסוף יבוא הדיזניו, שזה הרישום הסופי. לפני הצבע. בשלב הזה אני יכול להעביר את העבודה הלאה, יש לי עוזרים, אני יכול לעשות את זה על קרטונה, ולהעביר את זה, ולהשתמש בזה לעוד כמה ציורים, בווריאציות שונות וכו'. אני מסודר, אבל אלה הם שלבי העבודה הטובה. איך מתחיל סשה? ככה. איזשהו רעיון מופרע. מופשט. זאת אומרת, איזושהי דינמיקה של קווים, איזושהי קומפוזיציה, כמו קומפוזיטור, כן? שחושב במופשט, הוא מבקש לתת לה עכשיו ביטוי. עכשיו, מהם הכלים שלו? עכשיו, הצורה הזו, תנו אותה לאומן מודרני, יגיד, אפשר לחתום. זה, תפסת את הרעיון, והנה, פוטוריזם, תנועה. סשה רואה בזה רק את השלב הראשון. ולכן גם בוויכוחים או בשיחות על בין פיגורטיבי למופשט, הוא אומר, מה אתם מקשקשים? בפיגורטיבי יש גם את הפיגורה וגם את המופשט. זה כולל את הכל, גם את הטכניקה והכל. מהם הכלים שלו? מהם הסמנים? מהן האותיות או המילים והמשפטים שבהם הוא בונה את הטקסט? גוף האדם. הדמויות שהוא יצייר עכשיו בסקיצה כן, הנוספת, כן, הוא יחבר אל הקווים שהוא יתווה מראש, שהם קווים של אנרגיה, של כוח, של תנועה, כן, ערכים מופשטים כאלה, עכשיו ייכנסו בני האדם, הגוף האנושי, שהוא, זאת היא המילה הראשונה וזאת היא המילה האחרונה בשיח הזה, הוא הפלטפורמה שעליה אני יכול לומר, דרכה אני יכול לומר את כל מה שאני רוצה לומר. גוף האדם. גוף האדם כולל את האדם ומשמעותו גם כן. ואז סקיצה רודפת סקיצה. ואחרי הסקיצות בעיפרון או בקו, יבואו הסקיצות בצבע. אני יכול לשנות, אני יכול להוסיף, אני יכול לגרוע, אני יכול... רגע, לא אמרתי כלום על הנושא. תראו איזה נושא מדהים, מה זה? ראיתם את השם קודם? בריחה לא מוצלחת. מאיפה? ממי? תוך כדי שהתנועה הולכת ומתגבשת, מתגבשת גם המשמעות של מה מתחולל בפנים. כי הדברים הללו, כן, הם נוצרים תוך כדי עבודה. ההבדלים הקטנים
בתנועות, בידיים. עכשיו הם יוצרים את הסיפור. והסיפור הוא, מה זה הדינמיקה שהתוויתי? זה גבר שמנסה לברוח מן הנשים הללו שיושבות על מקום בטוח וכו'. טוב לו לברוח, לא טוב לו לברוח, תראו לאן הוא בורח. הוא בורח אל התהום הוא בורח. טוב שיחזיקו אותו קצת לפני שיפול לתהום. מכאן זה שלכם. עכשיו אתם יכולים להתחיל לפרש. עכשיו, מאיפה הוא מביא את הדבר הזה? את כל הפריצות הללו? הוא קורא אותן בתוך האומנות של המאות הקודמות. תסתכלו על השמיים האלה. אנחנו מכירים אותן. אנחנו מכירים אותן מהציור הוונציאני של סוף המאה ה-16, תחילת המאה ה-17. אנחנו מכירים את מטיאפולו. את התנועות החריפות האלה אנחנו מכירים מהמנייריזם, מן הברוק. זו השפה. הנה, טיאפולו. בסדר, שם זה מתחיל מן התמה. שם זה מתחיל מן הנושא, ואז מגיעה הקומפוזיציה, כן? טיאפולו, שמצייר לנו כאן את פרסאוס ואנדרומדה, אבל שימו לב לתנועה הזאת, ושימו לב לקווים שנוצרים כאן. כן, גם טיאפולו אומן של קומפוזיציה. ולמה בחרתי בטיאפולו? כן, זו אסוציאציה מתבקשת, אבל זה גם אסוציאציה של סשה, הוצאתי אותה מתוך מצגת של סשה. שהוא לוקח מצד אחד את ליזיצקי, מצד שני את טיאפולו, כן? והוא מראה הנה, מדברים באותה שפה תכנונית, באותה שפה של קומפוזיציה, אבל כל אחד לוקח את זה לקצה השני. יש גם בריחה כן מוצלחת, במרכאות, כן? לא. נו, עכשיו אתה במצב יותר טוב. עכשיו אתה באמת נופל לתהום. אבל זה בשלב התמה, עוד פעם. כשהמחשבה בסטודיו היא, שימו לב כאן, הדמות הקטנה הזאת ששולחת, למה היא שולחת את היד? להגיד שלום, נכון? כן, עם הפרחים וזה, אלה הפרחים על קברך, כן? כי אתה הולך ליפול לתוך התהום הזה, אבל היד הזו מה עושה? מבחינתו של צייר, היד הזו מובילה ליד הזו, והיד הזו מובילה לזו, וזו מובילה לזו, וזו מובילה, וזו רגל לזו, וסגרתי מעגל של כפות ידיים ורגליים. זה לא דבר חדש. זה א' ב' של אומני מופת, או של אומנים מן האסכולות שאנחנו, כן, של הרנסנס והברוק. אחת הדוגמאות המתבקשות, קרוואג'ו. אתם רואים כאן את הדמות הזו מאחור, עם שתי הידיים המובהקות, הבהירות שלה, 1 ו2, ואז היד הזו, ואז הראש הזה, ואז היד הזו, והרגליים, ועוד פעם רגליים, וסגרתי מעגל דרך כפות ידיים ורגליים, והאומן הזה, עם הפנס קסם שלו, כן, מאיר בדיוק את הנקודות האלה כדי שהעין תעבור וכו'. זאת אומרת, הכלים שבהם משתמש סשה, הם כלים שעוצבו במשך שנים של אומנות עשויה היטב, כן, באיטליה של הרנסנס ושל הברוק. אז כן, אז הוא נשאר שם. נסתכל עוד פעם. מה ההבדל, עוד פעם שאלה, מה ההבדל בין זה, בקומפוזיציה של המסכן הזה שמנסה לברוח, שימו לב לראש שלו, ולצד הגדול הזה, לבין זה, הראש שלו והרגליים והידיים. כן? הראש שלו מוטה קדימה. מוטה קדימה זה כבר קומפוזיציה אחרת. זה לוקח אותי ממנו והלאה. מזכיר לכם מישהו? אולי רוסי? אולי רוסי יהודי? זה סוג האסוציאציות שקורות תוך כדי העבודה. ובמקרה של סשה,
שהוא מלא וגדוש, באמת באופן יוצא מן הכלל. הוא מלא וגדוש באושר של אסוציאציות קונקרטיות, כן? של יצירות שהוא מעריך. לא צריך את כל היצירה. פרט מכאן, כף רגל מכאן, אור וצל משם, טיפול בצבע משם. והוא זוכר את הדברים האלה כי הם חומרי גלם. ואז הוא משתמש ומהדהד ולוקח ונותן תשובה, מה שאנחנו מתכתב, אבל זה הרבה יותר ממתכתב. בכל יצירה הוא שותל איזושהי אסוציאציה. הוא לא צריך להתאמץ בשבילה. תוך כדי עבודה היא פשוט באה. כמו שבתוך כדי שיחה, כל מי ששוחח איתו, השיחות לא רצופות. תוך כדי ככה, הוא נזכר ואתה חייב ללכת לדרזדן, שם במוזיאון, שם. התמונה הזאת של יד השער, של יד הפתח, והוא יתאר לך אותה בפרוטרוט. זיכרון מדהים. סוג אחר של שימוש במאגר האינסופי הזה. כן, חמת גדר. חמת גדר, אתם רואים, אנשים נהנים. אוקיי, אז יש מי שמתמתח, כן, ואלה שממש, מי יודע מה זה עושה בתוך המים שאנחנו לא רואים. תסתכלו על זה. אחד מנסה לצאת מהמים, נכון? פשוט. מאיפה לקחת את הזווית? איך בחרת בזה? בזמן שציירתי במים, את המים ותכננתי את הדמויות בתוך המים וכו', נזכרתי במי נזכרת? יש אומן אחד מסן פטרבורג דווקא, שנסע לאיטליה ובילה שם 30 שנה, ו20 שנה מתוך ה-30 הוא עבד על תמונה אחת. איוונוב, אלכסנדר איוונוב. הוא התפרסם בגלל התמונה, לא, הוא צייר עוד כמה, אבל הוא התפרסם בגלל התמונה הזאת, תמונה גדולה. עד שהוא חזר לסן פטרבורג, כבר הטעם השתנה. אז הוא התאכזב מזה שלא מקבלים אותה בכבוד הראוי. אבל תסתכלו, בתוך, הנה, ישו מגיע וזה, וכולם על נהר הירדן, כן? חמת גדר זה על הירמוך. הירמוך מתחבר. יש משהו. תסתכלו על הדמות הזו. תסתכלו על המודל הזה. הנה, הבאתי אותו בגדול. לא תפספסו. אם תיקחו אותה ותסובבו אותה קצת, כן, זו אותה דמות, אז זו. לקחתי אותה מתוך הציור של איוונוב, והבאתי אותה אליי. למה לקחת? למה לקחתי? כי גם הוא לקח. ממי הוא לקח? הוא לקח גם כן מהגדולים. הוא לקח ממיקלאנג'לו. קרב קשינה. רואים את הדמות הזו? זה ציור קיר ענק שהיה צריך להיות ולא. אז הוא לקח ממנו, אבל מה זה הלקיחה הזאת? זה לא לקחת ממנו. אני מחפש תשובות לשאלות שלי מה לעשות, הוא מצא משהו שיכול להתאים לי, אני ממשיך אותו. זה לא, בדרך כלל אנחנו אומרים, הוא מתכתב עם, הוא עונה לב, לא, הרבה יותר פשוט מזה. בוא, תלווה לי את הדמות שלך. אני צריך אותה בשביל הציור שלי. אני ממשיך, לא משנה כמה שנים עברו, אני ממשיך אותך. ואתה מזהה את המעבר הזה, שהוא חלק מן השיח. נו, מי זה? יש למישהו ספק? זה פיקניק קוראים לזה. כולם מסכימים על מנה? טוב, בסדר. לבקשת הקהל. רגע. לקחת כאן קומפוזיציה שלמה, ועשית איתה משהו.
כן, אני רוצה להשתמש בזה שאתם מכירים את מנה, בקשר לאיוונוב וזה, אני לא מכריח אתכם ללכת עכשיו לקרוא, לחפש אצל כל האומנים מה לקחתי וכולי. אני פשוט השתמשתי, אבל כאן אני מגרה לכם את הלוך ושוב. וכאשר אני מסתכל על מנה, רגע, אבל גם מנה ענה למישהו. אני עונה למנה, ומנה נתן תשובה בעצמו למי? לרפאל. לא כל רפאל. פינה של רפאל. ומאיפה רפאל לקח? ולמי רפאל עונה? למי הוא עונה? רנסנס, אתם יודעים, חזרה לעת העתיקה, ומתחילים להסתכל בסרקופגים כמו שצריך. יש סרקופג אחד בווילה מדיצ'י, ברומא. לא רחוק, כן, בהישג יד. גם כן משפט פריס, כמו התחרית של רפאל. הקבוצה הזו של אלי יער ונימפות, היא תהיה לי בסיס טוב. אני ממשיך את הקדמונים, זה כל העניין, אני ממשיך את הקדמונים או כהמשך והשלמה או כתשובה. ואז, אוקיי, השתמשתי בזה בשביל זה, נכון? אבל רגע, לאור, לסרקופג, אין את היד, אין את הראש, אין את העירום, מאיפה לקחת את הדמות השלמה הזו? כן, התבססת על הקומפוזיציה הזו, אבל מאיפה הדמות הספציפית הזו? נו? הגדול מכולם. טוב, קחו את זה. מה שאני מבקש להציג כאן זה את הדינמיקה. את הדינמיקה של תולדות האומנות, לא כאיזה קאט, כן? כל אחד עושה ומסיים את חלקו והשני ממשיך מנקודת אפס. אלא יש איזושהי דינמיקה של המשכיות. צורות טובות לא הולכות לאיבוד. וסשה הוא חלק מהמהלך. למה אני אומר סשה ומה עם השאר? האומנות המודרנית עשתה קאט. על ליזיצקי שראינו קודם, כן? כל המודרניסטים, העיקרון הראשון הבסיסי ביותר שלהם הוא ההיסטוריה נגמרה והיא מתחילה מאפס. אנחנו מתחילים את האומנות מההתחלה, מחדש. קוביזם, אקספרסיוניזם, הכל יהיה אחר, חדש. וכנגד זה יוצא סשה. ואז, כאשר הוא מופיע עם התשובה שלו, מה נתת? מה הוספת? למה השתמשת? אמר לנו חגי קודם, כן ישראלי, לא ישראלי. מה לא ישראלי? זו ישיבה ישראלית. אתם רואים את הבטן הזו? אתם רואים את הזה? אצל מנה, רק המודלית, ויקטורין, כן, מורן, רק המודלית מפנה את הראש אל הצייר וכו'. שני הגברים שם, פה כולם מסתכלים אל הצייר. וכולם מסתכלים בנינוחות כזאת של, כן, פיקניק באמצע מה זה, מגרש חנייה בכלל. מה שעושה סשה זה לקחת את התבניות הצורניות, את המוטיבים, את הסימנים שהם חלק מן האומנות הכללית הזאת, שאתם רואים, היא עוברת מדור לדור ומאומן לאומן, ומביאה אותו איך אומרים, הופכת לישראלית, ישראלת אותו. צריך למצוא איזה מילה טובה. וככה אנחנו נמצא כל הזמן מין שאלת תשובה כזו של זה משם, אבל עכשיו זה כאן. כמו למשל זה. מכירים את הסיטואציה? התיישבתם הכי בנוח שאפשר. לא היה כוח לבשל שום דבר, מה שהיה.
מה שנשאר משבת, אנחנו כבר ביום שישי, מה שנשאר מכלום. הנה, זה צלחת, זה, סליחה. חצי לחם, הוא מוזג את הכל, פתאום נכנס מישהו. מה עושים? עכשיו נתחיל להסתרגן וזה, לא, רגע, אל תבוא. לא, יאללה, תיכנס. על מה זה מבוסס? עוד צייר, מסן פטרבורג, מאוד מפורסם. כן? פדוטוב היה צייר של דיוקנאות, אבל היה סטיריקן. הוא צייר את האצולה, את הבורגנות העולה, את הבורגנות הגבוהה והאצולה שיורדת מנכסיה, כן? עם כל וזה אציל שירד מנכסיו. והוא, מסכן, אין לו כלום. יש לו איזו פרוסה ככה ואיזה משהו, הוא מנסה לאכול ופתאום מגיע אורח. מה עושים? הוא מכסה על הארוחה הדלה שלו, כי הכל זה מראית עין. מה הנה אתם רואים את זה, זה פרסומת לצדפות מאוד יקרות. את זה אני שם ככה שהוא יראה, האורח, לא משנה מי. את הפרוסת לחם העלובה שאני אוכל, כי אין לי כבר במה, כן? את זה אני אחסה. כן? זה רוסי, אצולה של המאה ה-19, שיורדת מנכסיה. אלה זוג ישראלים בחולון, בבת ים, בלא יודע מה, בא שכן, בא בן דוד, בא זה, יאללה, תבוא. הישראליות הזאת שמשוקעת בתוך צורות ותבניות, היא יוצרת לפעמים איזשהו פער, איזה דיסוננס, שלעיתים קשה להתבונן בו, לוקח זמן. כי זה נראה גדול, זה נראה טרגי, זה נראה סדרה שלמה. נקרא חדשות מתפרצות. מה זה חדשות מתפרצות? באמצע סתם תוכנית, באמצע זה, פתאום, כן, מפסיקים את השידורים, חדשות מתפרצות. ואז שימו לב לזוג הזה. זוגות שהיו באמצע החיים, בסלון, בחדר שינה שלהם, באינטימיות הפרטית, ודרך הרדיו או דרך הטלוויזיה, זה דרך הטלוויזיה, כי יש להם שלט כל הזמן. דרך הטלוויזיה התפרץ העולם שמחוץ אל תוך הסלון, אל תוך החדר שינה. אלה עוד, כן, הוא מנסה לחסות על פניה, שלא תראה את החדשות. אלה היו באמצע משהו. זמן לא טוב בשביל חדשות האלה. אבל הם קפאו במקום. הכל עצר אל מול החדשות הללו. מה יכול להיות את החדשות האלה? אומר סשה בעצמו, לקח לי זמן להבין, זה סדרה, כן? סדרה שהולכה והתגלגלה. לקח לי זמן להבין שזה בגלל הפיגועים, זה סוף שנות ה-90, תחילת שנות ה-2000. הפיגועים בירושלים, הם חדרו לתוך הסטודיו. עכשיו, הסטודיו שלו, מי שהיה שם, מקום מדהים, חדר גדול מאוד, אבל איפה? באזור תעשייה, בגבעת שאול. מעבר לחלון אתה רואה איזה אתר בנייה ומנופים וצפירות ואוטובוסים וזה, והוא כל הזמן ככה סוגר ויש לו את המוזיקה הקלאסית שלו. זה המקום הפרטי. שתארו לכם את כל הרעש הזה מתפרץ פנימה. והרעש הוא כמובן רעש כואב מאוד, כל הפיגועים הללו. ואז אתה לא רואה את הפיגוע, אתה רואה את האימפקט שלהם על האנשים. האנשים האלה הם חלק מן המקום, הם חלק מן האדמה, הם חלק מן הנוף. תראו את הזוג הזה, המיטה שלהם הפכה לסדנס, לנוף צחיח. הם כאילו, תראו את זה, הוא ממש מסתתר מאחורי הכרית. הם שניהם צופים, זה השלט אצלה, כן? ובתוך כך,
לא נשכח את הזחילה של מקומות. הנה, אני מצייר נוף. אני מצייר אדם שהוא תבנית נוף, כן? אדם שהוא חלק מן המקום. אז אני מצייר אותו כהר. אבל איזה הר יצא לי? אנשי האומנות כאן? איך? מון סן ויקטואר. זה לא ארבל, זה מון סן ויקטואר. החלון הפתוח הזה כל הזמן לאותן משובים מן החוץ. אחד המאפיינים של הדמויות, של הציורים של סשה, כולל הציור הראשון שהראיתי, של בריחה לא מוצלחת וכו'. יש להם הדינמיקה הזאת שמקורה עוד פעם בקווים המופשטים או בתוכנית המופשטת הזו, היא יוצרת מצבים לא טבעיים. אנשים מרחפים באוויר, אנשים בגדלים שונים, שאחר כך מקבלים משמעות כמובן, כן? כמו הזוג הזה. אבל מה זה הריחוף הזה? מה זה החוסר כבידה הזה? מה זה הדמויות האלה שבאות מלמעלה ומן הצדדים ומתחוללות באיזה עולם אחר? גם זה חלק מאותה מורשת של הציור האירופי, ורק לצורך, כן, יש כל כך הרבה השוואות, אבל כדי להתמקד, אחת הציורים המשפיעים ביותר. למה משפיעים ביותר? ולמה אני חוזר למיקלאנג'לו? מכיוון שגם מיקלאנג'לו לא מצייר נופים סתם, ולא מצייר טבע דומם, הוא מצייר את דמות האדם. גם אצל מיקלאנג'לו, הפלטפורמה לכל מה שהוא רוצה לומר, זה האדם וגופו. ובעניין הזה, יש כאן מילון צורות שלם, גם ביום הדין האחרון, וגם על התקרה כולה, ובכלל בכל היצירה שלו. מקור לא אכזב, תראו את הפוזיציה הזו של הגוף, תראו את הדמות הזו שספק עולה, ספק יורדת, כן? ואת כל הדמויות האלה של הנידונים מתוך יום הדין. תראו את החזה המוגדל, את העיוות, הפרופורציות של האישה הזו, ותראו את הדמויות הנענות של מיקלאנג'לו. ובמרכז, כן, אתם רואים את ישו השופט הגדול. ועכשיו תסתכלו על התמונה הזו, תסתכלו על ישו הגדול הזה, השופט הגדול הזה, עם התנועה רבת הכוח שלו. מה הוא עומד לעשות? מה הולכת התנועה האימתנית הזו לעשות? להרוג זבוב על היד. רגע, מה עשית? מה עשית? לקחת את הדמות הכי, והיא עסוקה עכשיו בלהרוג זבוב על היד? תראו, אם תציירו עכשיו הרסתי לכם. בכל פעם שתהיו בקפלה הסיסטינית ותסתכלו, אתם תחפשו פה זבוב קטן עליהם. כי זה מה שיש שהולך לעשות. מה עשית בזה? הוצאתי את האוויר. הוצאתי אותה מהקדושה, החזרתי אותה לאדמה. כן, מדברים הרבה מאוד על הקידוש והחילון אצל סשה. הוא לא אוהב לא את זה ולא את זה. הוא אוהב את החיבור של שניהם, את העירוב של שניהם. ואז אנחנו כמובן מגיעים אל הגוף עצמו, ולא התעכבתי עליו, אבל כשאנחנו מגיעים אל הגוף עצמו, אז הוא באמת לא משהו. למה ככה? ותראו מה הוא עושה כאן, אקה הומו, כן? כאילו, זה אני. הוא מציג את עצמו בפני הקהל. כמובן, זה אותו ישו, כן? אותו הדמות העומדת למשפט, וזה רגע שאנחנו צריכים להגיד חלחלה ואשמה. הוא עומד ככה, הנה זה אני. יש כמה שמצחקקים, חלק מסתכלים כאן לפנים שלו. אבל למה ככה? אתה יודע לצייר, יש לך מודלים, תבחר מודלים ככה עם בני 30, אתלטים,
כמו מיקלאנג'לו שעשה את הדוד שלו. למה ללכת כשחגי אומר, כשהרבים מתנגדים ודוחים זה כי ברגע ראשון זה הציור של, זה לא, זה מישהו, וככל שאתה מסתכל על זה, אופס, אתה מבין שזה לא הוא, זה אנחנו. אם לא עכשיו, אז מחר. ואנחנו לא רוצים לראות את זה. הדמויות שלו, זה גם כן מאחל מהסדרה הזאת של ה-Breaking News. אז למה אתה מצייר את הדמויות לא יפות? במחאות. בואו נסתכל על דמות יפה. תסתכלו על הגב הזה. תסתכלו על הגב הזה. תאמרו, הנה, זה יפה. זה לא יפה, נכון? זו הטענה. בואו נשאל אתכם, מה יותר מעניין? מה יותר מושך מבחינת עניין, כן? זה, עם כל הכבוד לאנגר, ויש כבוד, אבל הוא עשוי היטב, סגור. אין לי מה לומר עליו. גם הדמות הבאה תראה עם אותו גב. זה גב אולטימטיבי, יש כללים לעשייתו, אני יודע לצפות אותו עוד לפני שנגעתי בבד. אני יודע לאן אני מגיע. כשאני בא לצייר את זה, זה שדה פתוח. זה הגוונים, זה העניין, זה הקמטים, זה עולם רוכש. כשאנחנו מדברים על אומנות, היפה הוא לא בלעשות לי נעים בגב, תרתי משמע, אלא לעשות לי נעים בעניין ולעורר. וכאן אנחנו מגיעים לסוג אחר של יופי. כן? בדרך כלל מדברים הרבה על סשה ועל הגוף הבלה ועל החידלון ועל המוות. אני רוצה לשים את כל זה בצד. אני רוצה להסתכל על זה מבחינת ציורית טהורה. מבחינת ציורית זה הרבה יותר עשיר. מי שהבין את זה, את הפער הזה שבין יפה ליפה וביקש לבטל את היפה, נתן תשובה מוחצת לאנגר. והוא חיפש את הדמות, הוא אפילו הגזים קצת, כן? הוא לקח דמויות והתשובה היא, אין יפה או לא יפה. יש אמיתי או לא אמיתי. אם זה אמיתי, זה יפה. וזה, אנחנו שוכחים. אנחנו רוצים בעצם יפה, אבל היפה כפיקציה. אנחנו דורשים מן האומנות שלא תטפל בקיים, אלא באיזשהו רעיון, באיזשהו מושג שהוא מעבר למציאות. כאן סשה מחזיר אותנו לקרקע, כן? לבשר. כן? הנה עוד דמות אחת של אנגר, דיוקן, כן? התשובה של ג'ריקו. מי יותר מעניינת? מי יותר חידתית? אצל מי קורה משהו בתוך הזה? אצל המשוגעת יותר מאשר אצל בת האצולה הזו. אז מה, זה מתחיל רק בתקופה הרומנטית? לא. זה מתחיל גם אצל ליאונרדו. כי ליאונרדו צייר גם את זה וגם את זה. כאילו, מהי האמת, או מהו הקיום, או מהו האדם? אין, זה לא קשור בכלל למושגים של יפה או לא יפה. וזה לא רק הזקנים שהוא מצייר. זה לא רק הזקנה שהיא מקומטת וכו'. גם בקצה השני. כאילו, כשמדברים על הזקנה, זה מוות, זה חידלון, והגוף הבלה, והבוגד, כן, בגידת הגוף וכו'. מה, לא, גם תינוקות שרק נולדו. תסתכלו על הגב שלו, ניובורן, כן, ממש נולד, זה אתה. גם בו הוא מחפש את המשמעות. אנחנו כבר מדברים פה
תינוק שנולד, מה קורה מבחינת הזמן, מבחינת המשמעות? יש מי שיראה את זה הוא הולך ומוסיף זמן, יש מי שיראה את זה כסופר לאחור. כאילו, עבר יום, זה יום פחות מהחיים. אתה מתקרב יותר לסוף עם כל יום. כן? ואז אנחנו מגיעים, כל התחנות האלה, או הנקודות האלה שהצבעתי עליהן, מסתכמות בסופו של דבר בפרויקט האדיר, כן? גם מבחינה ביצועית, גם מבחינה מחשבתית, של היצירה שנמצאת כאן. ואני מראה כאן שוב את האופן שבו היא הוצגה באלברטינה. לוחות, על במה. יש צדדים להצבה הזו, יש צדדים להצבה שמוצבת כאן. זה נכון, ההצבה כאן אופפת אותך. אתה נכנס לתוך התחום שלה, אתה לא מתבונן בה. היא מתבוננת בך באותה מידה. ואין לך לאן לברוח. לפעמים תישארו שם כמה דקות, אתם תסדרו את כאן יש במה, יש מסך, כמו שאתם. אתם יכולים לשבת ולהתבונן במציגים. וישנו פער, אני עובר ביניכם, בסדר, אבל יש חלל. אתם מישור אחד, הם מישור אחר, זה קצת, זה עוזר, זה נותן מרווח. אז תחליטו אתם, מה אתם מעדיפים? לראות את זה כך, או להיכנס פנימה ולהיות אחד מהם. זה מה שזה עושה המעבר בין השניים. אבל עכשיו, כאשר אנחנו מתבוננים בזה, נחבר את הדברים יחד. נו, אז איך הוא התחיל? כשהוא חשב עכשיו לעשות, לאחר שראה את החוויה הזו של חולים בבית החולים, עם המכאובים שלהם וכו', עולה בדעתו לעשות מעשה ולצרף יחד. ואז מה הוא עושה? ראינו כבר. קודם כל, בראשית הייתה הקומפוזיציה. קודם כל הקווים האלה שיכנסו יחד, שיחברו ביניהם וכו'. ועכשיו, כל הדמויות הללו הן חלק מן השלם. לא, הן תהיינה עצמאיות. כל דמות תקבל את החיים שלה. אבל היא כבר יודעת מה מקומה בתוך השלם. שזה כבר נושא לשיחה בכלל, על האינדיבידואל והקבוצה. כן, כן, זה הופך אותם לקבוצה. ועכשיו מתחיל התהליך. התהליך של לגלות את האחדות הזו, את הלכידות הזו. איך זה מתחיל? זה מתחיל ברישומים. איך מתחיל רישום? הפעם הוא מתחיל כך. עכשיו, סשה מלמד רישום 40 שנה בבצלאל, לא כך. כי הרישום שלו הוא אישי. הוא ייקח את הלוח, הוא ייקח את הדף נייר, הוא ימרח עליו פנדה, כזה של ילדים. הוא ייקח גרפית, כן? ירבב אותה טוב טוב טוב, וימרח שכבה אפורה. ואז הוא ייקח מחק, נייר מגבת, חתיכת בד, והתחיל לצייר תוך כדי מחיקה את מקומות האור. והדמויות יתחילו לנבוע מן 50 גוונים של אפור הזה. לאט לאט הם יקבלו חיים. הם כאילו, זה לא שהם עומדים ויש מסך מאחוריהם, הם נולדים מתוך החושך. הם באים אלינו מתוך החושך. עכשיו, זה לא אחד, וזה לא שניים, זה לא ציור אחד, אלא ישנן רישומים על גבי רישומים, שכל אחד מהם, כן, הוא חיפוש אחר אותה ההתנהגות האינדיבידואלית בתוך הקבוצה.
אני לא עמד עכשיו על הדקויות ועל כיצד הדברים ככה הולכים והולכים ומתגבשים. רק שימו לב להשתנויות של הרופא במרכז. אנחנו כבר מכירים אותם, כן? הרופא והאחות. ויש כאן עוד אחד שלא בטוח, לא ברור אם הוא פציינט או אסיסטנט, אבל יש כאן את הרופא ויש כאן את האחות, והם מרישום לרישום הם משנים צורה, משנים מעמד. עכשיו מה שחשבנו שהוא אסיסטנט הוא עכשיו מתחיל להשתגע. עד שאנחנו מקבלים את זה. ועכשיו כל מה שאספנו מתוך ההדהוד של יצירות אומנות אחרות וכולי, תסתכלו על הציור, נכון, זה הלוחות עץ עם פריימר כזה של בנאים, כן? כמו פרסקו הוא מצייר, אוקיי? תסתכלו על הדמויות הללו, תסתכלו על הדינמיקה שלהן, מי תהיה היצירה האחות שמהדהדת אותה? ציור קיר גדול גם כן. הסעודה האחרונה. הסעודה האחרונה מהדהדת את היצירה שלפנינו. למה? לא, זה פרסקו ופרסקו. ספרתם את הדמויות? ניחוש פרוע. 13. זה במקרה? אין מקרה. יכולת להוריד, יכולת להוסיף, בידיך הדבר. 13 דמויות בשורה, ותסתכלו על אלה. הזמינו מקום, הזמינו שולחן במסעדה, אבל כולם יושבים בצד אחד. למה בצד אחד? כי הם מציגים בפנינו, שנראה את כולם, כן? שאף אחד פה לא יהיה מן הגב. ותסתכלו על הדרמה. תסתכלו, כל קבוצה כזה מחולק לקבוצות, ואין אחד שקט פה. לא, יש אחד שקט. כולם סוערים וגועשים לא, איזו התפוצצות כזו לצדדים, איזו סערת רגשות כאן, זה אף לכאן, אלה לכאן, ובידיים שלהם, לא נראה. מה קרה? מה קרה באותו רגע? הרי השולחן הסעודה האחרונה זה אכלו זהו בשרי, שתו זהו דמי, נכון? אז מה הרעש? לא אצל ליאונרדו. זה לא הרגע של אכלו זהו בשרי, שזה האוקריסט, שזה הסיבה שהזמינו את הנושא הזה. בשבילו זה אחד מכם ימסור אותי. בום, פצצה בחדר. אז כולם עפים וכולם... ואז אתם רואים, תסתכלו על תנועות הידיים. אצל ליאונרדו כל אצבע קובעת. כל אחד, והבעות פניו, והבעות גופו. תסתכלו על הדמויות של סשה. על תנועות הידיים. כל אחד טורח להסביר לי עם האצבע, עם כף היד, איפה כואב לו, מה כואב לו. זה אותו סוג של דרמה. ואז יש לנו את הדמות הזו. הדמות היחידה שככה, בלי תנועה, היא עשתה את שלה. אצל סשה? הרופא. רגע, אז מה אתה עושה לי בעצם? נתת לי יצירה אחת, ואתה שולח אותי כל הזמן אל יצירה נוספת, ואתה מבקש ממני ככה, האם זה צורה בלבד, או שגם משמעות עוברת כאן? האם החולים האלה הם סוג של שליחים? האם הרופא הוא סוג של מושיע? נבדוק. הדמויות עכשיו, כל דמות, עכשיו תראו מה קרה לאסיסטנט, נעבור עליו במרוצה. זה מתחיל מזה, כמובן, כן? הרישומים והציורים הם במקביל, זה מעבר לסקיצה כבר. מזה, זה הופך לזה. זה לא מילים. הדמויות נולדות, כן? נוצרות. עד שהיא הופכת לרישום. ואז
במקביל, כן? הוא עובד על הלוח שעומד ומצויר. ואז מה שקורה, עכשיו בדרך שבעולם, סיימת את הדיזניו הזה, סיימת אתה יודע מה אתה רוצה לעשות, אתה מעביר אותו קומפלט. איכשהו. סיימת את עבודת החשיבה, התכנון. לא אצל סשה. עכשיו זה מתחיל מחדש. הדמות עוברת לתוך הקומפוזיציה שלה. אבל לא, אני לא סגור על החלוק. התנועה, כן, הוא לא יכול לזוז, כן? הוא חלק מי. אבל החלוק, נוריד, נוסיף, האף, אולי קצת נעלה אותו. כן? ואז יום אחד הוא קורא לי, שמח, כזה, בוא תראה. מה קרה? מצאתי לו את החלוק. טרח, נתן לו איזה, מה עשית? שירגיש טוב, ככה נתתי לו קצת רובנס. איזו גלימה גדולה, איזו תנופה. מתי זה קרה? איפה? זה קרה תוך כדי ציור. לאן זה התפתח? מהקומפוזיציה הזו? זה הזוג הזה. עכשיו, זה לא ציור אחד שמשתנה, אלא זה רשומים בווריאציות שונות. כאילו את אותו דבר אני עושה שוב ושוב, כמו לכתוב ורסיות של אותו שיר, כן? בטכניקות שונות. ולא עמדנו כאן על הטכניקה במלואה. ואז אנחנו מגיעים למרכז. שאתם רואים, כל ההמולה הזו משמאל, כל ההמולה הזו מימין, והזוג הזה במרכז. הזוג הזה במרכז, אתם רואים, הם מאוד שונים. גם הם עברו שינויים. נראה לכם, לא ברישום, על הפאנל, על העץ, כן? מה היה קודם? האחות, הרופא, זה היה מוכן להשלמה. זה היה מוכן חודשיים לפני הסיום של התלייה, כן? היציאה לתצוגה. הרופא מסתכל, בידיו אומרות, את מבקשת ממני להושיע, ואין בידי להושיע. הוא מסתכל נוכח, הוא מסתכל אלינו. תראו מה קורה כאן. חודשיים לפני הסוף, כשיש כבר תאריך להצגה, לתערוכה, וכשאתה יודע שכדאי שתעבוד מהר והרבה, כל זמן שיש לך עוד שרידים של כוח. מה עשית בזה? עכשיו, שני המתוארים, הם יושבים כאן, מודלים. את איציק אתם יכולים לזהות ברבים מאוד מן הציורים. אבל כאן זה התחלף ממודלית משה. איפה את? אשתו. איך? לא סתם. לא שמעת על צורת הגוף, שינית את כל המשמעות. תעמדי ככה, איך סיפרת לי? תעמדי ככה, ועם התנוחה הזו. עכשיו, כאן נכנסת האיקונוגרפיה. כי ידיים זה שפה. צריך לקרוא אותה. צריך לקרוא אותה לפי המסורת של ידיים. אבל סשה אין שום ספק. הוא הכיר את השפה הזו היטב. הוא הכיר את
זה מהבחינה הזו מאוד נוח לדבר על הדברים האלה, על סשה. כי התנוחה הזו והמבט הזה, אתם אומרים, זה תושיע אותם, תעזור להם. לא. תושיע זה ככה, בבקשה. זאת לא בקשה. אנחנו מוצאים אותה בציורים הללו. תסתכלו על מריה מגדלנה, מצד ימין. היא פוחרת את אצבעותיה. יש את התנועה הזו ויש את התנועה הזו. זה הבעת צער. עוד דוגמה, רק כדי שתאמינו לי אם אתם... הנה כאן. מריה ויוחנן פוחרים אצבעות. נחזור לסעודה האחרונה. בסעודה האחרונה, אני מראה לכם כאן ציור שנעשה 17 שנים אחרי תלמידים שלו, כן? נאמן למקור, מה שנקרא, אז אפשר ללמוד הרבה מאוד. תסתכלו על ישו, תסתכלו על יוחנן עם השיער הארוך, הנשי וזה, ותסתכלו כל אחד, אמרנו, שימו לב לידיים. תראו את הידיים. יוחנן פוחר אצבעותיו. למעשה, התנועה הזו כלפי הרופא, היא תנועת צער. כמו, אנחנו יודעים, גם הוא יודע. הוא עשה את השינוי הזה מכיוון שהוא יודע שהוא עומד להיפרד. כאשר אנחנו מתבוננים עכשיו בידיים, כן, של הרופא הזה, הן מזכירות לנו את הידיים גם של ישו על השולחן, כשהוא מציג את היד, אחד מכם ימסור אותי, אז הוא מציג את היד שלו על השולחן. זו התנועה. והתנועה הזו גם אומרת, התנועה הזו היא למעשה תנועתו של פרנסיס הקדוש, כשהוא מקבל את הסטיגמטה. עושה כך. ואז מופיעות הנקודות על היד. זאת אומרת, הקונוטציות הצורניות הללו, העמידה הזו, המחוות הללו, כאשר אנחנו מדברים על אומן שכל הזמן קשוב ליצירות של העבר, אנחנו מקבלים איזושהי תמונה שהיא נראית, שהיא הרובד העליון, ומתחתיו ישנם הרובדים הנסתרים יותר, הפנימיים יותר. לעתים הם מודעים מאוד, לעתים אפילו הם לא צריכים להיות מודעים, אבל סשה כל כך מלא בהם, שהם יכולים גם לצאת בצורות כאלה ואחרות. ושימו לב מה הוא כותב ברומנים מפרון, באותו ספר שמלא בתובנות. דאגתו של האומן, וזה דעתו בכלל על העולם האומנותי, על הממסד האומנותי. דאגתו של האומן לקרקורי קרביו וקיבעונו אך ורק בתהליך זה, זאת אומרת, קרקורי קרביו זה הפרנסה שלו, זה ההצלחה שלו בעולם האומנות. שמסעיר את הנפש היוצרת הוא עניין טבעי ביותר, אבל אין זה מעניין איש מלבדו, כי כל אחד מאיתנו עסוק אך ורק בקרביו שלו. רק אם האומן ידאג לא לחדשנות בכל מחיר, ולא להתאמתם של קרביו למגמה, לאופנה, לעוצר או למבקר. כל אלה שחושבים מה כדאי לי לעשות כדי להצליח בעולם האומנות, אלא לחיפושי האומנות, האמת בתוך קרביו, רק אז יש לו סיגוי להיפגש עם הצופה, איתכם, איתנו. שמודאג לו פחות ממנו, ממצבם של קרביו. במקרה זה, גם האומן וגם הצופה, כמוהם כמטופלים באותה מרפאה שסובלים מאותה מחלה, ויהיה להם על מה לדבר. זו הנקודה שבה האומן והצופה נפגשים. כאשר זה רוצה לשמוע אמת, וזה מדבר אליו בשפת האמת. עד כאן, סשה. תודה רבה. אז כפי שאתם רואים, החוויה אל נוכח העבודה עצמה, אתן שונות לחלוטין. במיוחד, כמו שראינו בצילומים שראה דוד על המערך השטוח
שבו הוצגה העבודה באלברטינה, לעומת הכימור או המבנה של הקפלה שאנחנו רואים פה. כשהבאנו את העבודה מווינה, היה לנו התלבטות גדולה איך באמת להציג אותה. האם לפצל אותה על 2 קירות, כי 15 מטר כמעט, ולא ידענו מה לעשות ממש. ואז ישבנו למעלה על המרפסת, סשה ואני, והתחלנו להתלבט איך להציג את העבודה הזאת בחלל הקטן הזה יחסית. והוא ישב והרהר ואמר, נעשה קפלה. והמבנה הזה של הקפלה, או יותר נכון זה האפסיס, זה החלק המקומר בקפלה, שבו איפה שאני עומד, בדרך כלל אמור לעמוד שולחן המזבח בכנסייה הנוצרית. הפך את כל החוויית ההתבוננות וכל חוויית ההתייחסות אל העבודה לשונה לחלוטין. זה הפך לתיאטרון, ולא נשכח שיש עבר תיאטרלי של בניית תפאורות בקריירה הראשונה של סשה. הוא עבד פעם בתיאטרון החאן כשהוא עלה לארץ, ויצר תפאורות. ופתאום כל הדברים האלה התאחדו לכדי יצירה אחת, שמשלבת את התיאטרון החילוני לכאורה, והתיאטרון הדתי, בלי לכאורה, ובהקשר של הסעודה האחרונה, כפי שהראה דוד, זה ממש ממש בולט. ופתאום, לא רק שאנחנו רואים תמונה מולנו, אנחנו הופכים, עם דוגמנית בבקשה, תעמדי פה באמצע, ופתאום הקהל, במיוחד אלה שרואים מלמעלה, והקהל פה, הדוגמנית שלנו הופכת לחלק מהתיאטרון. וזה הופך את החוויה לעוד יותר משמעותית, לעוד יותר מרגשת. כמה שקורה בכניסה לכאן, רוב האנשים נעצרים במעלה המדרגות עם פה פעור. הם לא מאמינים מה שהם רואים. ולאט לאט הם יורדים אל מה שחלק מרגישים ירידה אל ההדס, אל הגהנום, אל השאול, אל העולם שמתחת, ויש אחרים, בשונה מזה, שמרגישים התעלות, התרוממות רוח, מתוך הכאב, מתוך ההתבוננות הכל כך מורכבת של הרבדים השונים של הביטוי האנושי. ודוד תיאר לנו בצורה נפלאה את המקורות של סשה, המקורות האומנותיים, המסורות הנהדרות. אבל מי שעומד פה באמצע ומי שהכיר אותו, מזהה דווקא את המקורות של התת-מודע, של היכולת לנתח את גוף האדם, שהעיוות הופך לאמת, שהעיוות הופך למציאות, ושהעיוות נותן לאדם את המבע האנושי האמיתי שלו. גם כשהוא צוחק, גם כשהוא מתפלא, וגם כשהוא משתומם לנוכח תהפוכות הגוף והתהפוכות הפיזיות של הגוף עובר. וברגעים האלה נוצר אותו חלק שעליו מדבר, או הסביר הרבה פעמים סשה למבקרים בסטודיו. השאיפה שלי היא לתת למתבונן, לצופה, אפשרות לרחף ב2 סנטימטר מעל הקרקע, לא יותר. הוא לא צריך להיות דמות מרחפת, הוא לא צריך להיות מלאך, הוא פשוט צריך להתבונן אל נפשו באמצעות האמצעי הציורי שסשה סיפק, ולרחף כמו שאתם מרחפים פה. ואם תראו, בשונה ממה שהיה בווינה, שם העבודה הייתה 30 סנטימטר מהרצפה, פה החלטנו לשים אותה 2 סנטימטר מעל הרצפה, על פאנל אפור כמעט בלתי מורגש, שמרחף מעל לרצפת הבטון, ונותן לציור ולמתבונן, לך, לי, לכל אחד שיושב ועומד פה, איזושהי תחושה של וואו. ואין לזה מילים.
והמילים האלה, או היעדרן של המילים האלה, זה החוויה המאוד מיוחדת שהיצירה הזאת יצרה, ובזה נסיים. תודה רבה לכם.